טוב לכולם. ההרצאה הזאת תתעסק בחיסון נגד COVID-19. ספציפית, אני אדבר בעיקר על החיסון של פייזר, כי הוא החיסון הרלוונטי. למי שלא מכיר אותי, אני מנהל את היחידה למחלות זיהומיות בבית החולים, ובתפקידים נוספים שאני עושה בשעות הפנאי, גם מתעסק בצוות לטיפול במגיפות, וכרגע אני מזכיר של הצוות המייעץ לחיסוני הקורונה, שמייעץ למשרד הבריאות. הקהל בהרצאה זה סגל אסותא, והצטרפו אלינו גם חברים מבתי אבות באשדוד, חלק מהאנשים ממכבי, וגם מאסותא המרכזים, וברוכים הבאים לכולם. אז נתחיל בשאלה, שאלה בהחלט לגיטימית, זה מה רע לנו בכלל? שמה אנחנו צריכים את כל החיסון הזה, תופעות לוואי וזה, למה שלא נמשיך כמו שאנחנו ממשיכים? אז אם אנחנו מסתכלים על אזורים שונים בעולם, כולל ישראל, בכל האזורים בעולם, כמות האנשים שנדבקו היא אחוזים בודדים מהאוכלוסייה, ואפילו באזורים שנדבקו בהדבקות קשות, תסתכלו פה על מפת ארצות הברית, אז המדינה הקשה ביותר זאת מדינת ניו יורק, גם במקומות האלה אנחנו מגיעים בסופו של דבר לכ-20% מאוכלוסייה לכל היותר. יכול להיות שאם תלכו לאיזה רחוב מסוים בבני ברק, או ישיבה מסוימת באשדוד, אז תמצאו אחוזים קצת יותר גבוהים, אבל בסך הכל האוכלוסייה בישראל, אנחנו מדברים על אחוזים בודדים. המחלה הזאת היא שאין כנגדה חסינות לאוכלוסייה, כי היא מחלה חדשה, אם ניתן לה להמשיך ולהדביק, היא פשוט תלך ותדביק עד שנגיע למה שנקרא חסינות העדר, או עד שידבקו מספיק אנשים בשביל שלא יוכלו להמשיך להידבק. אנחנו, אם אנחנו מעריכים שידבקו כ-60, 70, 80% מהאוכלוסייה, אנחנו מעריכים את התמותה של המחלה הזאת כבערך 0.5% מכל מי שנדבק, זה כמובן משתנה בגילאים שונים, אבל במקרו, אז אנחנו מדברים שאם ניתן למגפה הזאת להמשיך בישראל, יהיו לנו לפחות עוד 30 ומעלה אלפי אנשים שימותו מהמחלה הזאת, והרבה יותר חולים קשים שימלאו את בתי החולים, וזה כמובן דבר בלתי נסבל. ולמה בעצם זה כל כך קשה? למה אנחנו לא מצליחים, כפי שאתם רואים במאמצים האפידמיולוגיים, המסכות, הבידוד החברתי וכולי, זה לא באמת, להגיד לכם עם היד על הלב, זה לא שיש איזה רופא עם איזה פתרון אולטימטיבי למצב הזה, ואיזה פוליטיקאי טיפש במיוחד מונע ממנו לעשות את זה. אתם רואים שמסתבכים עם זה בארץ, מסתבכים עם זה באירופה, בארצות הברית, למעשה ברוב העולם מאוד מאוד קשה לאורך זמן לשמור על התחלואה הזאת בממדים סבירים. וזה בגלל מספר סיבות. נא לשים על מיוט, בבקשה. חברתם גם בה? אני רואה, זה קשה, רגע, אני אשים את כולם על מיוט. זהו. אז אנחנו מדברים על מחלה שמדבקת מחולים קלים, ואפילו חולים אסימפטומטיים, ככה שמאוד קשה לזהות מי מדביק ומי לא מדביק. אנחנו נלחמים איזו מלחמה, שהיא מלחמה מלאכותית מול טבע אנושי מאוד מאוד טבעי של אנשים שרוצים להיות ביחד, רוצים לגעת אחד בשני, רוצים לדבר אחד עם השני, רוצים לאכול אחד עם השני. לכן זה מאוד קשה למנוע מאנשים לעשות את זה לאורך הרבה מאוד זמן. יש קבוצות סרבניות שלא מוכנות לקבל את ההנחיות. זה נכון בישראל, אני אתן לכם לדוגמה, בתקופות מסוימות, קבוצות חרדים מסוימות, בתקופות אחרות, קבוצות אחרות. זה לא דבר שהוא אופייני רק לארץ, אני יכול להגיד לכם, למשל, משיחה עם שר הבריאות הצ'כי לפני כמה חודשים, שאצלם בדיוק אותו דבר. יש איזשהו אחוז אחד מהאוכלוסייה, 5%, 10%, שלא מוכנים לשים מסכות, לא חושבים שהבעיה היא בעיה מהותית. יש איזה כמה רופאים סרבניים. יש מחירים מאוד קשים שאנחנו משלמים, כמובן, מחירים כלכליים, מחירים חברתיים. אנחנו דורשים בעצם סולידריות של אנשים מאוד צעירים ומאוד בריאים, בשביל להגן על אנשים יותר מבוגרים ויותר חולים. ומה לעשות? אנשים בני 24, כל מה שמעניין אותם זה לחיות את החיים שלהם באותו רגע, והרוב המכריע שלהם
לא מתעסקים במיוחד בסולידריות מול קשיש בבית אבות, ולא מבינים את הקשר הישיר בין זה שאני אדבק בקורונה ויהיה לי נזלת וכאב גרון קל, לבין זה שבסופו של דבר סבא של ידידה שלי ידבק וימות. ובסופו של דבר הציבור, כולל הציבור הרפואי, מתעייפים מהעסק הזה ומתקשים לשמור את ההנחיות האלה לאורך זמן. מה שמוביל אותנו לפתרון האולטימטיבי למחלות זיהומיות, שהוא הפתרון שחיסל או הקטין מאוד מגפות קודמות, אנחנו לא ממציאים את הגלגל, ומתחילת המשבר הזה היה ברור שהפתרון לדבר הזה יגיע עם החיסונים. אז הפתרון הוא חיסון, אני נתתי לכם פה מספר דוגמאות יפות, הבעבועות שחורות, אחת המחלות הבעייתיות ביותר בהיסטוריה של האנושות, אתם יכולים לראות פה רק במאה ה-20 את הפעילות של המחלה הזאת, וברגע שהתחילו בשנות ה-50 לחסן את אוכלוסיית העולם עד שנת 78, המחלה פשוט נכחדה מעל פני האדמה ולא קיימת יותר. אם ניקח פוליו, גם כן חיסונים שהתחילו כבר בשנות ה-50, אבל נכנסו כאסטרטגיה בינלאומית, עולמית, להכחדת המחלה איפשהו במהלך סוף שנות ה-80, ואנחנו היום רואים כמעט אפס פוליו בעולם, ואותו דבר גם עם החצבת, שברגע שהתחלנו לחסן יותר ויותר מאוכלוסייה, יש ירידה הולכת ומתמשכת באנשים שחולים בחצבת. אז גם בקורונה, במאמצים מטורפים, מאמצי סי בכל העולם, המון המון מדענים, המון רופאים, המון מדינות, מתעסקים בפיתוח חיסונים לקורונה, ויש כבר למעלה מ-200 אפשרויות של חיסונים, מעל 60 החיסונים האלה כבר נכנסו למחקרים קליניים, השקף הזה הוא מתחילת נובמבר, ככה שהוא כנראה ממש ממש כבר לא רלוונטי, למשל יש לנו כבר חיסון אחד שהוא מותר לשימוש, אז בכל מקרה יש לנו הרבה מאוד אופציות. להגיד משהו באופן כללי על האופציות הקיימות במחקר, אז זהו נגיף הקורונה, יכולים לראות נגיף עגול, על המעטפת שלו יש חלבונים שקוראים להם חלבוני הספייק או S, שהם החלק בנגיף שמערכת החיסון שלנו רואה. לא שומעים. נעלמת, אתה. לא שומעים כלום. לא שומעים אותך. מה שלומך? לא שומעים אותך. כן, עכשיו כן. יופי, בסדר, אז אני מחזיר את המצגת. רק שנייה אחת. הרבה פשלות היום. אוקיי, חזרנו. אז אני חוזר, אני לא יודע מתי נעלמתי, זהו הנגיף, יש לו מעטפת, על המעטפת ישנם חלבונים שנקראים חלבוני S או ספייק, הם החלק של הנגיף שמערכת החיסון שלנו רואה ומגיבה כנגדם, ולכן הם האתר העיקרי שהחיסון יועד כנגדו. רק תשימו על מיוט, מי שיצא ממיוט. יש מגוון שלם של חיסונים בפיתוח בכל מיני טכנולוגיות, החל מטכנולוגיה פשוטה של לייצר את חלבוני ה-S ופשוט להזריק אותם, דרך וירוס מומת, וירוס מוחלש, נגיפי נשא, כמו למשל החיסון הישראלי, שהוא חיסון שבנוי מנגיף אחר, שבו משתילים את הגן לחלבוני ה-S של נגיף הקורונה. ורגע, אני רוצה עוד פעם לשים את האנשים על מיוט, כי יש פה רעש, זהו, אוקיי. והחיסון שאנחנו נדבר עליו היום זה חיסון ה-RNA. אז חיסון ה-Messenger RNA, שזה החיסון של פייזר, שאנחנו אמורים לקבל אותו בזמן הקרוב, אני אסביר כיצד הוא עובד. אז שוב, זהו הסארס, ככה הוא נראה.
החתיכה הזאת זה חתיכת RNA שמקודדת את חלבון ה-S של הנגיף. לוקחים RNA סינתטי לחלוטין, אין פה שום חלק של נגיף, מייצרים במעבדה מסחרית RNA סינתטי מחומרי בניין סינתטיות, שמקודד את הגן לחלבון ה-S. ה-RNA הזה עוטפים אותו במעטפת שומנית בחלקיקים מאוד קטנים, בעצם ננו חלקיקים. המטרה בדבר הזה היא לשמור על ה-RNA הזה, כי אם מזריקים RNA בתוך גוף של בן אדם, ה-RNA הזה יתפרק בתוך זמן מאוד מאוד קצר, זה חומר לא יציב והגוף מפרק אותו, לכן אנחנו מגנים עליו במעטפת שומנית. אז המין, החיסון הוא בעצם מכיל המון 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 טיפות זעירות של שומן, שבתוכם יש מולקולה של מסנג'ר RNA. אחרי שמזריקים את החיסון הזה, אותם גופיפי שומן קטנטנים מתחברים לדופן של תאים, בעיקר תאים של מערכת החיסון, ה-RNA נכנס לתוך התא, ו-RNA, מאחר שהוא קוד גנטי לייצור חלבונים, פועל גם כמו קוד גנטי שיש בכל תא לייצור של חלבון, ובמקרה הזה נוצר חלבון הספייק. בחלק הזה אני רוצה להדגיש, ה-RNA נכנס לתוך התא, הוא לא חודר לתוך גרעין התא, והוא נשאר RNA, הוא לא יכול בשום צורה שהיא ביולוגית להפוך ל-DNA, הוא לא יכול להיכנס לתוך גרעין התא, והוא לא יכול להתחבר לגנום האנושי שבתוך התא. ולכן, עם כל ההפחדות, שנשמע קצת מלחיץ, חיסון גנטי, החיסון הזה לא משפיע בשום צורה שהיא על הקוד הגנטי, לא של התא הבודד, ובוודאי לא של הגוף. ה-RNA הזה יגרום לייצור של חלבוני S לזמן מאוד קצר, יחיה שעות, ימים בתוך התא, ואחרי זה פשוט יתפרק, כמו כל RNA בתא, התא כל הזמן מייצר חתיכות RNA קטנות, messenger RNA, מייצר את החלבונים לפי הקוד בהם, ואחרי זה מפרק אותם. זה תהליך ביולוגי מתמשך בכל התאים בגוף. אז אותם תאים שקלטו את חלקיקי RNA של החיסון, הם מייצרים את החלבון הזה, זה האדומים האלה, הם מפרישים אותו החוצה, הם מבטאים אותו על המעטפת שלהם. את החלבון הזה מזהים תאים של מערכת החיסון, אני לא אכנס כרגע לכל האימונולוגיה, כי לא כולם פה מדענים או רופאים, אבל בכל מקרה, אני אגיד בקצרה, תאי B וגם תאי T מזהים את אותם חלבונים, ומייצרים בתגובה לזה נוגדנים, זה הצורות האלה, וגם תגובות ספציפיות של תאי T כלפי חלבוני ה-S. ולכן, כשבסופו של דבר נדבק בנגיף האמיתי, זהו הנגיף האמיתי, יהיו לנו כבר נוגדנים שינטרלו את הנגיף הזה עוד לפני שהוא מצליח להדביק או לגרום למחלה, וכנ"ל גם תאי T, תאי קילרס, שיעברו שפעול ויהרגו את התאים המודבקים. אז זה הקונספט המאוד מאוד פשוט של איך עובד חיסון מסנג'ר RNA. עכשיו, כיצד פותח החיסון הזה? אני אתייחס בסופו של דבר לפיתוח של חברת פייזר, ביונטק, שזה החברות שבעצם פיתחו את החיסון הנוכחי. אז שוב, החיסון הזה עבר את כל השלבים המוכרים שאנחנו מכירים כשמפתחים תרופה חדשה או חיסון חדש או טיפול חדש ברפואה. מתחילים בשלבים פרה-קליניים, שבסופו של דבר מגיעים לניסויים בבעלי חיים. ניסויים אלה, המטרה שלהם בחיסונים לבדוק דבר שנקרא אימונוגניות, אני אסביר מה זה אימונוגניות, כי אני אחזור על המילה הזאת עוד הרבה פעמים, אימונוגניות זה לבדוק האם אותה חיה, כשמחסנים אותה, מייצרת נוגדנים ומייצרת תגובות אחרות של מערכת החיסון, שהן יוכלו אחרי זה לפעול כשהחיה הזאת תדבק או ננסה להדביק אותה בנגיף. זה אימונוגניות. אנחנו בודקים את הבטיחות, בודקים שלא קורה כלום לחיות, ובודקים גם את היעילות, כי חיות אני יכול לנסות להדביק אותם אחרי זה במחלת הקורונה, ולראות אם הן יהיו מוגנות או לא מוגנות. אחרי הדבר הזה, עוברים לניסויים שנקראים ניסויים פייז 1 ו-2, זה ניסויים בבני אדם, שהם ניסויים יחסית קטנים, הם מתחילים בעשרות ועוברים למאות, שבניסויים האלה אפשר לבדוק כמה סוגים של חיסונים, אם יש לי, אפשר לבדוק מינונים שלים של חיסונים, ובעיקר מה שאני מנסה לבדוק זה את האימונוגניות, שוב, האם אותו אדם מייצר נוגדנים ותגובות חיסוניות אחרות כנגד הקורונה, ואני יכול לבדוק את הבטיחות על עשרות עד מאות אנשים. אחרי שראינו שהחיסון אימונוגני ובטוח, אני יכול להתקדם לניסוי הפייז 3, שהוא בעצם הניסוי המכריע. זה צריך להיות ניסוי אנוש גדול, בדרך כלל אלפים של
אנשים בריאים, שבו אני שוב בודק את הבטיחות, אבל הפעם על הרבה יותר אנשים, אז אני יכול לבדוק תופעות לוואי בצורה יותר מהימנה, ואני יכול גם לראות את היעילות, האם זה מנע הדבקה במחלה. כמובן, אני לא חושף את האנשים באופן פעיל לקורונה, אבל האנשים האלה חיים באיזשהו מקום שיש בו קורונה, ואז הם נדבקים או לא נדבקים. חבר'ה, זה מאוד קשה שאנשים כל הזמן יוצאים ממיוט, כי אני כל הזמן צריך להשתיק אתכם מחדש. בבקשה, תשארו על מיוט. אז נתחיל במה שפייזר עשו, אז זה הניסוי הפרה-קליני של פייזר, הם עשו בכל מיני חיות, אני מדבר רק על הניסוי בקופים, נתנו לקופים שתי מנות של חיסון, ומדדו את התגובה החיסונית. אני אציג את הדברים מאוד מאוד בקצרה, פה אנחנו רואים בגרף הזה את כמות הנוגדנים שהקופים האלה מייצרים, כשמה שאתם רואים בעקומה הזאת, זה כמות הנוגדנים באנשים אמיתיים, שחלו בקורונה והחלימו. זאת אומרת, ככה זה אמור להיראות בבן אדם שמחלים. ופה אנחנו יכולים לראות את כמות הנוגדנים בקופים בימים שונים אחרי החיסון, ואנחנו רואים שבסך הכל הקופים מגיעים לרמות נוגדנים שהן באופן כללי יותר גבוהות מרמות של אנשים שהחלימו מהמחלה. דהיינו, זה נראה טוב. אותו דבר אפשר לראות בתגובות של תאי T, שזה לא דרך נוגדנים, אלא זה ערוץ אחר של מערכת החיסון, אבל גם פה אפשר לראות תגובות מאוד מרשימות בתאי T. בנוסף, את אותם קופים גם ניסו להדביק אחרי זה בסארס, בנגיף הקורונה, ובעצם ריססו להם, או בעצם שפכו להם סארס בתוך האף וגם לתוך קנה הנשימה, בשביל לנסות לעשות להם גם מחלה באף וגם דלקת ריאות. ומה שאתם יכולים לראות פה, זה את כמות הנגיף לאורך מספר ימים אחרי שאותם קופים מחוסנים ניסו להדביק אותם. האפורים זה קופים שבעצם קיבלו חיסון דמה, הם קיבלו סתם פלצבו. אתם יכולים לראות שזה, הגרף העליון, זה כמות הנגיף בריאות, זאת אומרת שיש להם הרבה נגיף בריאות, ואילו הקופים הכחולים, שזה הקופים המחוסנים, לא היה להם בכלל נגיף בריאות, זאת אומרת, לא הצליחו להדביק אותם בדלקת ריאות מקורונה אחרי חיסון. באף, משהו קצת דומח לא לגמרי, האפורים, שזה הקופים הלא מחוסנים, אנחנו יכולים לראות שהיה להם נגיף באף במשך 6 ימים אחרי שהם קיבלו את החיסון, לעומת הקופים שקיבלו את החיסון, שרק ביום הראשון אחרי שהם ממש שפכו להם נגיף בתוך האף, היה אפשר למצוא עדות לכמות של RNA של נגיף. מה המשמעות של הדבר הזה? כנראה שהם או לא נדבקים בכלל, או שאם יש להם הדבקה, היא מאוד מאוד קצרה באף והיא חולפת אחרי יום. לכן, פייזר עוברים לניסוי שהוא ניסוי פייז 1. בניסוי הזה בדקו שני חיסונים, היו להם שתי אלטרנטיבות. הם בדקו חיסון שנקרא BNT162B1, ועוד אחד עם אותו שם רק עם 2 בסוף. בדקו את הבטיחות, ראו שהיו פחות תופעות לוואי עם מספר 2, ולכן מספר 2 זה החיסון שבסוף המשיך לפייז 3, זה החיסון שאנחנו צפויים לקבל אותו. ומה שאתם יכולים לראות פה זה את האימונוגניות, זאת אומרת את כמות הנוגדנים שיש. אז שוב פעם אנחנו יכולים לראות פה מצד ימין בשחור את כמות הנוגדנים שיש באנשים אמיתיים שהחלימו מקורונה, ובכחול אנחנו יכולים לראות את האנשים שחוסנו בחיסון שבסופו של דבר אנחנו עתידים לקבל אותו, BNT162B2, אנחנו יכולים לראות שהם מגיעים בשיא התגובה שלהם לקהל נוגדנים שהוא מאוד דומה או אפילו יותר גבוה משל אנשים שהתחסנו באופן טבעי, שחלו במחלה, והדבר הזה הוא מאוד דומה גם באנשים צעירים עד גיל 55 וגם באנשים מבוגרים עד גיל 85, שכבר פה זה היה נראה לנו לחבר'ה המדענים והרופאים שהסתכלו על הניסויים האלה כעל תופעה מעודדת, כי בדרך כלל אנשים זקנים מגיבים פחות טוב לחיסונים. מכאן עוברים לניסוי שהוא פייז 2 ו-3 מחובר, אז אני אציג אותו כפייז 3. זה מחקר שאני חייב להגיד, באמת שפו לחברה שהצליחה להרים תוכנית כל כך קצר, מחקר ענק, מתודולוגית מאוד מאוד טוב. המחקר הזה הוא מחקר רנדומלי, זאת אומרת שבן אדם שמתגייס למחקר הזה, מגרילים לו את האפשרות לקבל או חיסון או פלצבו, הוא כפול סמיות, זאת אומרת, הנבדק לא יודע מה הזריקו לו, וגם הצוות של המחקר לא יודע מה הזריקו לו, ורק כשעושים את עיבוד הנתונים בסוף, חושפים מה הבן אדם קיבל. ככה שאם למשל הבן אדם מדווח על תופעות לוואי, אז הוא יכול להיות שהוא מדווח על תופעות לוואי ממים סטרילים שהזריקו לו.
אז בסופו של דבר, במחקר הזה, הזריקו שתי מנות של החיסון במינון של 30 מיקרוגרם או פלוצבו, במרווח של 21 ימים, זה מה שאנחנו הולכים לקבל. וגייסו למחקר הזה מבוגרים מגיל 16 ומעלה, שלא חלו בקוביד בעבר, אבל לא בדקו להם מראש סרולוגיה, ולכן השתחלו למחקר הזה גם מחלימים שפשוט לא ידעו שהם מחלימים. הכניסו אנשים או בריאים, או שיש להם מחלות רקע יציבות, זאת אומרת, נגיד, יכלו להגיע עם מחלת לב, אבל לא מחלת לב קשה שהבן אדם על חמצן כל הזמן קובע בצקת ריאות, ולא הכניסו פה מדוכי חיסון. אתם יכולים לראות פה את המספרים, המספרים הם מאוד גדולים, זה התחילו עם 44 אלף אנשים, בסופו של דבר כמעט 20 אלף איש בכל זרוע של המחקר, ואפשר גם להסתכל על הנשירה מהמחקר הזה, היא נשירה ממש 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 נמוכה, זאת אומרת, ממי שהתחיל את המחקר והתחיל לקבל זריקות של החיסון או של פלצבו, הרבה פחות מ-1% מהמחקר נשר, שזו תופעה מאוד מוכרת במחקרים, כי לפעמים אנשים נושרים, כי קורה להם משהו, הם עוברים דירה, סתם לא בא להם להמשיך וכן הלאה. בסך הכל, מחקר טוב. אז בסופו של דבר, מי הם אותם נבדקים? אז זה גברים ונשים, 50-50, זה טווח הגילאים, מ-16-91. היה איזשהו שלב שהכניסו ילדים קטנים יותר בגיל 12-15, זה כמות לא גדולה, זה פחות מ-2,000 ילדים, ועדיין לא קיבלנו תוצאות ברורות מהשלב הזה, ולכן אני לא מדבר על זה, ואין כרגע איזושהי תוכנית כרגע לגבי הגילאים האלה. יש פה לא מעט אנשים מבוגרים, זאת אומרת, מעל 42% היו מעל גיל 55, והגיעו פה גם ללא מעט אנשים מעל גיל 75, הכניסו פה הרבה מאוד אנשים שמנים, זה חשוב, כי גם אנשים שמנים מגיבים פחות טוב לחיסונים, אז מעל שליש מאנשים, זה מחקר שבוצע ברובו בארצות הברית, אז אין מחסור באנשים עם BMI גבוה, אז מעל שליש היו אנשים עם BMI מעל 30, וכמעט חצי היו עם מחלות רקע, שזה בעיקר סכרת, יתר לחץ דם ומחלת ריאות. בישראל זה קצת פחות חשוב, אבל בעולם זה מאוד מאוד מהותי, הוורסטיליות של החיסון. אז אמנם 83% היו לבנים, אבל היו פה הרבה מאוד אנשים שהם היו שחורים ולטינים וכן הלאה, ככה שניתן להכליל אחרי זה את התוצאות על אוכלוסיות שונות, ועשו את זה בארבע מדינות ביבשות שונות, שזה גם כן מאוד יפה. אז נתחיל בבטיחות. אז תראו, כל חיסון עושה תופעות לוואי. אין חיסון כמעט שאין לו תופעות לוואי. וגם החיסון הזה יש לו תופעות לוואי. אלה הן תופעות הלוואי שמדווחות במחקר, זה מה שנקרא solicited adverse events. זאת אומרת, תופעות לוואי שאנחנו מדובבים את האנשים לתת אותם. זאת אומרת, מדברים עם הבן אדם באופן אקטיבי כל יום במשך שבוע, אחרי שהוא מקבל זריקה, אומרים לו, תגיד, כואב לך? תגיד, אתה עייף? תגיד, תמדוד חום בבקשה, זה לא הסיטואציה של העולם האמיתי. בעולם האמיתי אנשים הרבה פחות שמים לב לתופעות הלוואי. אבל בכל אופן, ב-solicited adverse events, 80% מהאנשים היה להם כאב, זה אתם יכולים לראות, זה העמודה השמאלית ביותר, אז הרבה יותר מאשר בפלצבו, בדרך כלל הכאב הזה היה קל עד בינוני, 5-6% היה להם אודם באתר ההזרקה, ו-6-7% היו להם נפיחות באתר ההזרקה. עכשיו, תופעות לוואי סיסטמיות הן הרבה יותר מטרידות אנשים שמודאגים מלקחת חיסון. אז מבחינת תופעות הלוואי הסיסטמיות, הן היו לרוב יותר באנשים צעירים מאשר אנשים מבוגרים, והן הופיעו בשכיחות יותר גבוהה אחרי המנה השנייה, יחסית לאחרי המנה הראשונה. כמעט כולן, כמעט תמיד, היו ברמה קלה עד בינונית, שזה אומר רמה ש... לא הפריע משמעותית לתפקוד של אותו בן אדם, ולא הצריך שהוא ילך לרופא, והסתיימה ברוב המקרים או בכלום, זאת אומרת שהוא לא עשה עם התופעת לוואי כלום, או שהוא לקח משהו נגד כאבים או נגד חום. אז נסתכל על חום. זה, הגרפים הם קצת עמוסים, אז אני אגיד את זה בעל פה. החום מופיע פה בעמודה הכי שמאלית, כל דבר פה אתם יכולים לראות את החיסון מול הפלצבו, ככה שיש פה גם לא מעט תופעות לוואי בפלצבו. החום מופיע בין 1-4% אחרי המנה הראשונה, וזה עולה משמעותית ל-11-16% אחרי המנה השנייה. החום הזה הוא בדרך כלל היה חום קל, חום קל זה עד 38.4,
הייתה עייפות, עייפות זה העמודה השנייה, ותסתכלו כמה עייפות הייתה בקבוצת הפלצבו, היא גם כן לא מבוטלת, העמודה של הפלצבו היא די משמעותית, אז עייפות מופיעה בכשליש עד מחצית מהאנשים, כאב ראש מופיע ברבע עד מחצית מהאנשים, צמרמורת במעט עד שליש, כאב שרירים, 14-37%, כאב מפרקים, 9-22%, ובין חמישית לכמעט חצי מהאנשים, לקחו מתישהו סביב הדבר הזה, כדורים להורדת חום. עכשיו, אני חייב להגיד, זה נשמע על פניו די הרבה, זאת אומרת, זה אחוזים ניכרים, וחלקם הם משמעותית יותר מהפלצבו, זאת אומרת, בואו נסתכל למשל, כאב שרירים, אתם יכולים לראות פה נגיד, ופה נגיד, שהגרף של החיסון הוא יותר משמעותי משל הפלצבו, אבל עשיתי לכם אנלוגיה קטנה בשביל לסבר את עיניכם ואת אוזניכם, ולקחתי את שיעור תופעות הלוואי ממחקר מאוד מאוד דומה לחיסון טטנוס דיפטריה. אז מה שאתם יכולים לראות פה, זה שיעור תופעות הלוואי, בחיסון פייזר, שזה בכתום, ולקחתי את הכי הרבה, זאת אומרת, בתופעות הלוואי, אחרי המנה השנייה באנשים צעירים, שזה השיעורים הכי גבוהים, מול מה שמדווח בחיסון טטנוס דיפטריה בבני נוער. ותסתכלו על ההבדלים, שההבדלים הם לא גדולים, לפעמים יש יותר תופעות לוואי בחיסון של טטנוס דיפטריה, ואני מזכיר לכם שכשמישהו נופל ושורט את הברך ומגיע לחדר מיון, בלי בכלל לשאול איך קוראים לו ומה שלמה, הוא מקבל כבר זריקה של חיסון טטנוס דיפטריה ברמה של אחות הטריאז', פשוט אף אחד לא חושב אפילו על זה שיש לזה תופעות לוואי, ולכן אני חייב להגיד, יש תופעות לוואי לסיסטמיות לחיסון של פייזר, הן מאוד דומות לתופעות לוואי של חיסונים, חיסוני השגרה שלנו. אז התופעות לוואי האלה מגיעות לסי ביום השני לחיסון, אז יש בדרך כלל חום, ועייפות וכאבי שרירים וכולי, הן חולפות בממוצע תוך 24-48 שעות, והן לא נמשכו במחקר מעבר לשבעה ימים. זאת אומרת, כל הדברים האלה הופיעו בשבוע הראשון. עוד תופעות לוואי מיוחדות והרבה יותר נדירות, אז מדווחים לנו על לימפדנופתיה, שזה נפיחות של בעוטות לימפה, נגיד בבית השחי, זה היה ב-0.3% מהאנשים. היו ארבעה מקרים של בלס פלסי, זה שיתוק של הצו הפנים, זה משהו שצריך לשים עליו קצת לב, אבל שוב, תחשבו שזה ארבעה מקרים מתוך כמעט 20,000 אנשים שקיבלו את החיסון, והיה מעט מאוד תופעות לוואי קשות. תמותה הייתה בקבוצת הפלצבו, סליחה, תמותה הייתה ארבעה אנשים בקבוצת הפלצבו, ושני אנשים בקבוצת החיסון, ואף אחד ממקרי התמותה לא נחשב קשור לחיסון. זה למשל התקף לב או הפרעת קצב, ובדברים שלא נחשבו קשורים לחיסון. עכשיו נעבור ליעילות של החיסון הזה. אנחנו, היעילות הזאת נחתכה בעצם, אחרי שנדבקו 170 איש במהלך המחקר, זאת אומרת חיכו ש-170 איש שלא ידעו מה הם קיבלו, נדבקו, והסתכלו, פתחו את המעטפות, פתחו את הקוד, את הסוד, ובדקו מה האנשים האלה קיבלו. אז 8 אנשים בקבוצת החיסון נדבקו, ו-162 אנשים בקבוצת הפלסבו נדבקו. אפשר לחשב מתוך הדבר הזה בחישוב מתמטי די פשוט, שאני לא אכנס אליו כרגע, שהיעילות היא 94.55%, ופה שמתי למי שאוהב את הגרפים האלה, את הקפלן-מייר קרב, אתם יכולים לראות את הערעות ההדבקה בקורונה בקרב הנחקרים, הגרף האדום זה מי שקיבל את החיסון, והגרף הכחול זה מי שקיבל פלצבו, אז אתם רואים שמי שקיבל פלצבו פשוט ממשיך ונדבק ונדבק, ואנשים שקיבלו את החיסון פשוט כמעט ולא נדבקים, ואם אנחנו מסתכלים טיפה יותר מגדילים את החלק הזה, אז אנחנו רואים שאפילו שני הגרפים האלה נפתחים כבר אחרי שבוע, 10 ימים מקבלת המנה הראשונה, זאת אומרת יש יעילות מסוימת כבר אחרי המנה השנייה. היעילות הזאת, בגלל שזו כמות מאוד גדולה של אנשים במחקר הזה, זה אפשר לעשות אנליזה של הדברים האלה בכל מיני תתי קבוצות, אז הם בודקים לנו את היעילות בקבוצות גיל שונות, ואתם יכולים לראות פה בקבוצות גיל של הצעירים, 95.6, והמבוגרים,
93.7, 94.7, 100%. זאת אומרת, היעילות הזאת היא ממשיכה להיות מרשימה ודומה בכל קבוצות הגיל. זה אותו דבר בין גברים ונשים. זה נכון גם לגבי אנשים עם ובלי גורמי סיכון, זה נכון לגבי אנשים עם ובלי השמנת יתר, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, החיסון הזה שמר ליעילותו בכל הקבוצות שנבדקו במחקר הזה. אז אני מסכם את הנתונים מהמחקר הזה, מה אנחנו כבר יודעים. אנחנו יודעים שהחיסון יעיל מאוד, זה יעילות מפתיעה, זה יעילות הרבה מעבר לצפוי, למניעה של מחלת קוביד תסמינית, בטווח גילאים רחב וגם באנשים בסיכון. לחיסון יש פרופיל בטיחות טוב, דומה לחיסונים אחרים בשימוש. קיימת גם יעילות מסוימת אחרי מנה הראשונה, אבל לא ידוע מה משך הזמן להגנה, ולכן החשיבות של המנה השנייה היא מאוד מאוד גבוהה. כי המטרה של המנה השנייה זה מה שנקרא בוסטינג, זה חשיפה חוזרת של מערכת החיסון, שמייצרת זיכרון חיסוני לטווח ממושך. מה אנחנו לא יודעים לחלוטין? אנחנו לא יודעים האם החיסון מונע לחלוטין הדבקה ומדבקות. זאת אומרת, האם, אם אני מקבל את החיסון, אז ברור שהחיסון הוא מאוד יעיל בלמנוע מחלה, אבל האם אני יכול להידבק ולהדביק את מי שנמצא לידי? אז לא. לפי ניסויי קופים, גם של פייזר, גם של מודרנה, שעשתה חיסון מאוד מאוד דומה, אז נראה שכנראה שכן. אנחנו נדע יותר בעוד, אני מניח, כמה חודשים, אחרי שיהיה שימוש נרחב, והתופעה הזאת תיבדק עוד ועוד. האם החיסון מגן על אנשים מדוגי חיסון? האנשים האלה לא הוכללו בניסוי, בדרך כלל לא מתחילים ניסויים על מדוגי חיסון, גם הסיכוי שהיו מצליחים להראות את האפקט המדוגי חיסון הוא היה יותר נמוך, ולכן זה היה הימור גדול מדי. בדרך כלל, חיסונים הם פחות יעילים במדוגי חיסון. מערכת החיסון שלהם לא טובה, אז היא לא טובה גם בהדבקות רגילות וגם בחיסונים. מה שכן, זה חיסון שהוא לא חיסון חי מוחלש. אין שום בעיה בטיחותית לתת אותו במדוקי חיסון, הוא לא יכול לגרום למחלת הקורונה, הוא לא יכול לגרום למחלה זיהומית אחרת, ולכן אפשר לחסן מדוקי חיסון, כנראה, ואפילו מומלץ לחסן מדוקי חיסון, אבל אנחנו, יכול להיות שהיעילות תהיה יותר נמוכה, אבל מאחר שאנשים האלה הם מאוד בסיכון להידבק ולעשות מחלה מאוד קשה, מ-COVID-19, מאוד חשוב לחסן אותם. מה לגבי נשים הרות? אז נשים הרות לא הוכללו בניסוי, זה גם כן לא מקובל להתחיל ניסויים על נשים הרות לפני שעושים את זה על שאר האוכלוסייה. יש 23 נשים שנכנסו להיריון בטעות תוך כדי הניסוי, ובינתיים עוקבים אחריהם, אין איזה תופעה מיוחדת. לא סביר לפי הביולוגיה של הדבר הזה שיש סיכון מיוחד לחסן נשים הרות, ולכן פייזר מתחילה ניסויים עכשיו בנשים הרות, אבל בינתיים, מאחר שהיריון זה מצב שנחשב מצב רגיש במיוחד, ואנחנו בדרך כלל ממעטים לקחת בו סיכונים, ככלל אנחנו לא מחסנים כרגע נשים בהיריון. האם החיסון בטוח ויעיל בילדים, על גבי תינוקות? אנחנו לא יודעים. אז יש כרגע מידע מועט על ילדים בין 12 עד 15, ואנחנו נמתין למחקרים בילדים. נתייחס למשהו שדווח מאנגליה, אחרי שהתחילו שם לחסן, אז היו שני עובדי בריאות שפיתחו תגובה אלרגית קשה, תגובה אנפילקטית. שני האנשים האלה זה עובדי בריאות שיש להם היסטוריה של אנפילקסיס קשה בעבר, והם מסתובבים עם מזרקי אפיפן, לכן הם מאוד בסיכון לעשות תגובות אנפילקטיות. ולאחר מכן ה-NHS, שירותי הבריאות האנגלים, הנחו לא לחסן אנשים שיש להם רקע של אנפילקסיס. גם אנחנו בישראל מאמצים את ההנחיה הזאת בשלב זה, עד שיהיה לנו נתונים נוספים, אז מי שיש לו רקע של הלם אנפילקטי, של אנגיואדמה, של ברונכוספזם או לרינגדמה, זאת אומרת, תופעות אלרגיות מאוד קשות בעבר, בין אם זה לחיסון, לתרופה או למזון, בשלב זה אנחנו לא נצא לחסן אותו, זה לא מי שיש לו איזשהו סיפור אלרגי, זאת אומרת, מי שפעם קיבל פנצילין והייתה לו פריחה, יכול להתחסן. אני מתחיל לסכם את ההרצאה, ואני אענה לשאלה בעצם הכי חשובה. למה באמא שלי שווה לי להתחסן, בסדר? זאת השאלה הבסיסית שרוב האנשים כרגע שואלים את עצמם. אז מה יוצא לי מזה? אז אני חושב שיש פה כמה רבדים. הרובד הראשון זה אני רוצה להתחסן כי אני לא רוצה להידבק בקורונה. עכשיו, חלק מאיתנו אנשים מבוגרים עם מחלות רקע ויכולים למות מקורונה. אז אני חושב לאנשים האלה צריך להיות מאוד ברור
הסיכון המאוד מהותי להמשיך ולעבוד בסביבה שיש בה מטופלים, עם סיכון כזה או אחר להידבק. וחלק, רובנו לפחות, אנשים צעירים ובריאים, עם סיכון קטן מאוד למות מקורונה, קטן מאוד להתאשפז עם קורונה. אבל אנחנו רואים לא מעט אנשים צעירים שחלו בקורונה ונשארים אחרי זה עם כל מיני תופעות שאנחנו עוד לא ממש מבינים את משמעותן, עם חולשה כרונית והפרעות בריכוז וכל מיני צרות כאלה ואחרות שנמשכות לתקופה מאוד מאוד ארוכה. אז זה רובד ראשון. הרובד השני זה בשביל לא להדביק את אמא שלי, את אבא שלי, את סבא שלי ואת סבתא שלי. עכשיו, נכון אמרתי שאנחנו לא ב-100% בטוחים שהחיסון הזה מונע הדבקה לחלוטין. אבל אנחנו חושבים שכן, אנחנו די סבורים שכן. כרגע המידע מצביע לכיוון הזה, אני לא מוכן להתחייב על הדבר הזה, אני אבל משוכנע ומשוכנע שהוא מקטין משמעותית את הסיכון של בן אדם להידבק. אני לא חושב שהוא מנטרל בוודאות את הסיכון להידבק, אבל אני חושב שהוא מאוד מקטין את זה. ולכן אני רוצה להתחסן, גם אם אני צעיר בן 30, אני כבר לא, אבל גם אם אני צעיר בן 30, אני רוצה להתחסן בשביל לא ללכת אחרי זה לאבא שלי בן ה-70, או בן הלא יודע כמה, ולהדביק אותו ושהוא ימות. וגם זה קרה. עוד רובד, זה אנחנו כולנו, רובנו, עובדים פה עם מטופלים, יש לנו אחריות כלפי המטופלים שלנו, ואנחנו מדביקים מטופלים, וזה קורה. אפילו בעשות האשדות זה, זה יכול להיות שזה קרה, ולכן אנחנו מתחסנים שלא להדביק את המטופלים שלנו, שהם לפעמים חסרי ישע, הם לפעמים לא יכולים להתמגן, אנחנו מתקרבים אליהם, אנחנו חושפים אותם. עכשיו יש פה רבדים שהם קצת יותר אלטרואיסטים, אולי הם לא ידברו לכולם, אבל בסופו של דבר אנחנו רוצים לחסן את רוב האוכלוסייה, הלוואי את כל האוכלוסייה, אנחנו לא נגיע לזה, אבל את רוב האוכלוסייה. כשמחסנים את רוב האוכלוסייה במחלה כזאת, מייצרים את חסינות העדר האמיתית. ברגע שיהיה בן אדם חולה, והוא יצא החוצה וילך לקניון, והוא יפגוש בקניון 40 אנשים, אבל מתוך ה-40 האנשים, 38 מתוכם יהיו מחוסנים, הוא לא יצליח כמעט להדביק אף אחד, ולכן המחלה תייצר. זה המטרה בסופו של דבר. ואנחנו רוצים לחסן כרגע את עובדי הבריאות, כי אנחנו חושבים ומקווים שעובדי הבריאות יהיו דוגמה לשאר הציבור כבר בשלב הראשון. כרגע ההמלצות, שהן המלצות זמניות של משרד הבריאות לאוכלוסיות מיוחדות, אז כפי שאמרתי, ילדים עד גיל 16 לא נכללים בהמלצות לחיסון, יהיו מקרים מיוחדים, נגיד ילדים במוסדות או ילדים שיש להם איזה סיכון ייחודי, יוקם איזשהו מנגנון מיוחד שאי אפשר לפנות אליו ולבקש אישור חריג לחסן ילד בניגוד להתוויה הרגילה, ויש תוכנית כזאת. נשים הרות כרגע אנחנו לא מחסנים, נשים שמתכננות הריון, טרם נקבע איך הולכים להתייחס לדבר הזה, אנחנו כרגע לא מתכוונים לשאול כל אישה צעירה שמגיעה למחת המחסן, את מתכוונת או לא מתכוונת להיכנס להיריון, זה לא מקובל בשום חיסון, גם שאנחנו מחסנים נגד חצבת, שזה גם חיסון שאסור לחסן בהיריון, אנחנו לא בודקים עם אותה אישה, אם היא מתכננת אי פעם בזמן הקרוב להרות, אבל בשלב זה מי שנגיד בניסיונות אקטיביים להיכנס להיריון, אני אישית כרגע אומר, בואו לא נחסן עד שנגבש איזושהי החלטה. נשים מניקות טרם נקבע אם הם יחוסנו או לא יחוסנו, דעתי האישית שאין בעיה לחסנן, אבל הדבר הזה עוד ייקבע בצוות המומחים. במדוקי חיסון אני חוזר על המלצתי, שהיא המלצה של כל צוות המומחים, בהחלט מומלץ לחסן, גם אם אנחנו לא בטוחים שתהיה לזה אפקטיביות מאוד גבוהה באוכלוסייה הזאת, בהחלט הם צריכים להיות מהראשונים שמתחסנים. אוקיי, אז הפסקתי את הסקרין שרינג, אני אסתכל כרגע בצ'אט ואני אראה, באמת יש לנו דקות ספורות, אני אענה על כמה שאלות. מתי מתחילים לחסן את הצוות הרפואי אצלנו? אני לא הבן אדם לענות על זה, המפקדת של העניינים האלה זאת רחל עם איזן, אני מניח שהדבר הזה קורה כמה שיותר מהר, אולי עוד שבוע, אולי יותר. לקראת סוף החודש. אוקיי. זה יקרה לקראת סוף החודש. שמענו, לקראת סוף החודש. אוקיי, אנשים שהיו מאומתים. אנשים שהיו מאומתים יכולים להתחסן, זה לא מסוכן לחסן אותם, וזה אולי אפילו טוב לחסן אותם, כי הם יכול להיות שהחיסוניות שמוקנית ממחלה טבעית
מחזיקה לפחות זמן מאשר החיסון, אנחנו לא יודעים את זה. באיזשהו שלב אנחנו נרצה לחסן את המחלימים, בשלב זה, כשמנות החיסון הן מועטות, אנחנו שומרים אותם לאנשים שטרם נחשפו לנגיף. אז כרגע לא מחסנים אנשים מאומתים, מחסנים את זה יותר, זה יהיה בשלב מאוחר יותר. מי שקבל לומירה או כל תרופה אחרת שמדקת את מערכת החיסון, בהחלט יכול לקבל את החיסון ובהחלט מומלץ שקבל את החיסון. שוב, יכול להיות שהתגובה תהיה פחות מוצלחת. מחלות רקע כגון אסתמה, בוודאי ובוודאי, וככל שמחלת הרקע שלך או שלך יותר משמעותית מבחינת גורם סיכון, אסתמה זאת לא מחלה כל כך משמעותית כגורם סיכון, אבל בוא נגיד שאם יש מישהו שיש לו השמנת יתר וסכרת ומחלת לב וקצת הפרעה בתפקוד הכלייתי וקצת אולי עשה קיוטמי בעבר, זאת אומרת הוא בסיכון מאוד משמעותי למות מקורונה, בוודאי ובוודאי חשוב שהוא יתחסן. מחלות אוטואימוניות. אז כן, התשובה היא שאנחנו ממליצים לחסן גם מי שיש לו מחלה אוטואימונית. אנשים עם מחלות אוטואימוניות הם בדרך כלל יותר רגישים להדבקות בנגיף הקורונה, הם בדרך כלל גם מקבלים תרופות שמעלות את הסיכון שלהם למחלה הזאת, ולכן אנחנו ממליצים לחסן אותם. למה לא כדאי בשלב זה לחסן אנשים שיודעים שיש להם אלרגיה מסכנת חיים, לא רק לתרופות או חיסונים? אז שוב, מי שיש לו אלרגיה מסכנת חיים, לתרופות, חיסונים, מזון או גורם בלתי ידוע, בשלב זה אנחנו לא מחסנים אותו. טוב, על זה אני מדלג. האם יעשו סקר נוגדנים לצוותים רפואיים טרם ביצוע חיסון? בלתי נדרש. אם אתה לא יודע אם נדבקת או לא נדבקת, אז תתחסן. בוא נגיד, עדיף לך. אז כותב מישהו משהו סקפטי על זה שנתתי שפו לפייזר, ואני נותן שפו לא רק לפייזר, נותן שפו לכל התעשייה הפרמצבטית. זה לא נכון שאין הפרעות רגולטוריות ואין הפרעות מדעיות. זאת אומרת, הביקורת על זה שחברות התרופות מתקדמות כרגע עם החיסונים בלי רגולציה, הן טענות לא נכונות. החיסונים וכל הפיתוחים האלה נשפטים באותן עיניים ביקורתיות הרגילות. תראו למשל איך שלמשל החיסון של הרוסים, שלא פרסמו בינתיים דוח מספיק טוב ומהימן על התוצאות שלהם, החיסון הזה בעולם המערבי כרגע נתקל בהתנגדות, בגלל שאנחנו סקפטים לגבי התוצאות שלהם, אנחנו לא מוכנים להתעסק עם אישור החיסון שלהם, עד שלא נראה את התוצאות בצורה לא תלויה. אני חושב שאני לפחות סומך לחלוטין על הבדיקות שמבצעים גופים רגולטוריים כמו משרד הבריאות הישראלי, אבל גם גופים הרבה יותר גדולים כמו FDA והבריטים והאירופאים וכן הלאה. אוקיי, אם ממשיכים לעקוב אחרי המשתתפים במחקר והאם יש תיווכים, אז זו שאלה מאוד טובה, כי משך המעקב עד פרסום הדוח וקבלת האישור היה בממוצע חודשיים. למה זה נקבע כחודשיים? זה נקבע חודשיים מראש, זה לא שפייזר עכשיו באו ואמרו, תקשיבו, יאללה, מספיק, חודשיים, בואו תאשרו לנו את החיסון. זה הייתה ההחלטה של ה-FDA מראש לחברות האלה. והסיבה היא שתופעות לוואי של חיסונים, על פי רוב, או כמעט תמיד, מופיעות בשבוע, שבועיים, שלושה הראשונים לחיסון. מאוד נדיר שיש תופעות לוואי שניתן לשייך אותם לחיסון, שמופיעות בשלבים מאוד מאוחרים. לכן חודשיים על הרבה מאוד אנשים, זה מספיק זמן בשביל לראות תופעות לוואי שהן מספיק שכיחות. כמובן, עם היד על הלב, אפשר להגיד שיכול להיות שיש תופעות לוואי מאוד מאוד נדירות. אם יש תופעת לוואי שהיא 1 ל-100,000, ויש בניסוי בסך הכל 40,000 איש, אז בוודאי שהיא יכולה להתפספס. והאם יכול להיות שתהיה תופעת לוואי שתופיע אחרי שנה? יכול להיות שתהיה תופעת לוואי שתופיע אחרי שנה. האם זה סביר? מאוד לא. זה מאוד לא סביר, ככה חושבים מרב המומחים, לא מרב המומחים, ככה חושבים המומחים, ולכן בשלב הזה, כשאנחנו שוקלים מה עדיף, לחכות שנה-שנתיים, לראות שאין תופעות לוואי נדירות מאוחרות ובלתי סבירות, ובינתיים להסתכל על תמותה של 10,000 איש בעולם מדי יום, או להתחיל לחסן, אז מבחינה אתית, מוסרית וגם מקצועית, הבחירה בעיניי לפחות מאוד מאוד ברורה.
על מניקות אני דיברתי, חולים אונקולוגיים בוודאי שאפשר לחסן ומומלץ לחסן. שוב, חיסון מחלימים, אנחנו בהחלט נתכוון לחסן מחלימים כשיהיו מספיק חיסונים לכל האוכלוסייה. כרגע לא. האם כדאי לחסן רק אנשים גורמי סיכון בגלל תופעות לוואי? אז שוב, אמרתי, אלה הם תופעות הלוואי, אנחנו מרגישים בטוחים עם העניין הזה. למה אנחנו לא מחסנים רק את אלה עם גורמי הסיכון? מכמה סיבות. אחד, שוב, כפי שאמרתי, אנשים צעירים גם נדבקים בקורונה, ויכולים לעשות מחלה לא נעימה מקורונה, גם אם היא לא קשה. ואגב, היו לנו פה בבית החולים גם אנשים על סף המוות, בני 20 ומשהו. זאת אומרת, נדיר, אבל זה יכול לקרות. היו לנו גם ילדים על סף המוות, אוקיי? כולל ילד שכמעט מת בידינו, והצלנו אותו אחרי קורונה. אז אנחנו חושבים שכולם צריכים להתחסן. חוץ מזה שבקרב גורמי, אנשים עם, עם גורמי סיכון, יש אנשים ששוב הם לא יצליחו להתחסן טוב, הם למשל מדוכי חיסון. אם נחסן אותם, יכול להיות שהאפקטיביות של החיסון תהיה 70%, 40%, 0%. האנשים האלה צריכים להיות עטופים באנשים מחוסנים באוכלוסייה סביבם. לכן חשוב בסופו של דבר לחסן את כולם. שאלה טובה, למה אנחנו לא מחסנים נשים בהיריון? כי באמת אין פה שום מרכיב נגיפי. לא מחסנים נשים בהיריון. מאותה סיבה, נתן סטולוביץ', שהרבה דברים אתם לא עושים בנשים בהיריון, זה עניין מדיקו-לגלי, ונשים בהיריון זה חרדה קיומית אחת גדולה, ולכן האוכלוסייה הזאת היא תמיד נזרים איתה... סליחה שאני מפר את השקט. אני שאלתי למה נשים שמתכננות הריון, אין לזה שום היגיון. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אבל שוב, זה עניינים יותר מדיקו-לגליים. למה בחרו רק 170 איש שידבקו? לא בחרו 170 איש שידבקו. חיסנו ככמעט 40 אלף איש. נעשה חיסנו יותר, לא משנה. חיסנו עשרות אלפי אנשים בפלצבו או חיסון, ואז נתנו להם לחיות את החיים שלהם, ואמרו להם, תקשיבו, תלכו עם מסכות ותיזהרו. אבל 170 מתוכם יתרה מזלם והם נדבקו. בסדר? 170 מתוך האוכלוסייה הזאת היא בסופו של דבר נדבקה. היא נדבקה כי מישהו היה בלי מסכה ליד מישהו אחר מדבק. קרה המקרה. ובסופו של דבר, בפיצול של 170 איש האלה, רובם הם בקבוצת הפלצבו ומאותם הם בקבוצת החיסון, וככה עושים את האנליזה במחקרים כאלה. לגבי המחקר בחיסון הישראלי מיועד להתקיים, המחקר עומד להתחיל בעוד שבוע, הוא על טכנולוגיה אחרת, הוא על טכנולוגיה של חיסון נשא, נגיף נשא, הוא כמובן כבר לא יתבצע על אנשים שיהיו זכאים לקבל את החיסון של פייזר, כי אין בזה היגיון, אבל כל האנשים שכרגע לא מסוגלים להתחסן, ויקח להם הרבה חודשים עד שהם יהיו זכאים לחיסון, יוכלו להתחסן בחיסון הישראלי. האם יש סיכוי לפתח מחלה אוטואימונית נגד השרירים בגוף? אני מניח שמי שכותב את זה קרא איזשהו מכתב זועם של רופאה שטבעה, אגב, אותה רופאה טבעה חברת חיסונים על נזק שנגרם לה לדעתה, וגם הפסידה למיטב ידיעתי, אני לא מכיר בדיוק את כל הסיפור, אנחנו חושבים שלא. בסדר? ואני חושב שיש גם אימונולוגים שמכינים כרגע מכתב תגובה על הדבר הזה. חשש ממחלות אוטואימוניות זה חשש שתמיד יש באופן תיאורטי אחרי חיסונים. אוקיי. באופן תיאורטי חיסונים מסוגלים אולי לייצר מחלות אוטואימוניות. זה דבר שהוא נתון למחלוקת. אם זה קורה, זה קורה נדיר, ובוודאי שזה קורה הרבה והרבה יותר אחרי מחלות נגיפיות אמיתיות. וזה אנחנו ראינו פה לפחות שלושה אנשים שחלו בקורונה והגיעו כמה שבועות, כולל הילד הזה, הגיעו כמה שבועות עם מה שנקרא מולטי-סיסטם אינפלמטורי סינדרום, זו מחלה אוטואימונית. שלושת האנשים האלה היו על סף המוות והצלנו אותם, וזה אחרי, זה אמיתי, ראינו את זה בעיניים, זה ממש אמיתי. זה לא תיאוריה של חיסונים, זה אמיתי בעיניים, אנשים שנדבקים בקורונה, מחלימים, מפתחים מחלה אוטואימונית וכמעט מתים, אז אני חושב שהדבר הזה מתאזן היטב. כן, השוואה, אוקיי, האם יש הבדל בין תחלואה קשה, בינונית וקלה? אז בניסוי של פייזר, אני לא אכנס לזה כרגע, היה מעט מאוד חולים קשים, הם רובם היו בקבוצת הפלצבו, אבל זה לא הגיע למשמעות סטטיסטית בגלל המספרים, אז אני לא אכנס לזה. מדוע לא לחכות עד שיהיה בטח בשבועות הקרובים חיסונים שעובדים במנגנונים יותר מוכרים? אין כזה דבר, בסדר? מי שרוצה לחכות לחיסון במנגנון אחר, יחכה עכשיו הרבה הרבה זמן, בסדר? החיסון הבא שיכנס לארץ, החיסון של מודרנה,
שהוא גם נראה פגז של חיסון, והוא כמעט זהה לחלוטין לחיסון של פייזר. החיסונים הבאים שיכנסו, הם עוד לא הגיעו לשלב האישור, חוץ מאולי החיסון של אסטרזניקה, שכרגע, אגב, נראה פחות יעיל. ואני אמת, כמה זמן אמור להישאר המסנג'ר הרנאי בגוף עד שמפורק, זה עניין של בין שעות לימים. משך ההגנה אחרי החיסון השני לא ידוע עדיין. אנחנו לא יודעים את משך ההגנה, באמת, זה משהו שנצטרך לעקוב אחריו. יכול להיות שבעתיד נצטרך לקבל כל שנה, כמו בשפעת, אנחנו באמת שלא יודעים. ממה נפטרו המחוסנים? אני לא רוצה להגיד ולהטעות אתכם, אני כן זוכר, לדעתי, שני אנשים שנפטרו ממוות לבבי, ואני לא זוכר את הארבעה האחרים, אבל זה דברים שסוכמו כלא שייכים לחיסון. אז שואלים פה על החיסון של אסטרזניקה. החיסון של אסטרזניקה, נכון להיום, עוד לא הוצג לנו ספציפית הישראלים, זה קורה מחר, אני מחר נמצא בפגישה עם אסטרזניקה. בינתיים, לפי הדוח שלהם, החיסון שלהם הגיע באזור ה-60 ומשהו, 70 ומשהו אחוז יעילות. זה יפה מאוד, אם הם היו הראשונים, הייתי אומר, וואו, אבל יש לנו כרגע חיסון שהוא 95 אחוז, אז אני חושב שעכשיו אני אומר, וואו. האם יש ניסיון בחיסוני RNA מהעבר? אז זה חיסון ה-RNA הראשון נגד מחלה זיהומית שמאושר בעולם. הטכנולוגיה קיימת כבר לא מעט שנים במחקרים, היא לקח לה זמן להתרומם עד שייצרו את, את הננו חלקיקים השומניים שמגנים על ה-RNA, ולכן רק בשנים האחרונות המחקרים יותר מוצלחים. יש כמה מחקרים מתקדמים עם מחלות אחרות, אבל בחיסונים שעוד לא הגיעו לשלב האישור. האם נדרש לקבל את המנה השנייה בדיוק לאחר 21 ימים? לא, זה יכול להיות גם יותר מזה, אבל לא פחות מזה. והאמת שאני חייב לסיים את ההרצאה, כי אני חייב להיכנס לישיבה הבאה. אז אני מודה לכולם, ההרצאה הוקלטה, ואנחנו נעלה אותה באיזשהו שלב גם למקום שתוכלו לצפות בה. אז להתראות לכולם, ותודה שהייתם איתי.